que sé que no me quieres, ¿para qué más insistir? Vive feliz, mi bien, si el amor que tú me diste para siempre de sentir. Soy infeliz, si porque tú no me quieres piensas que yo he de morir. Que me sirva otro trago, cantinero, yo los pago a calmar este sufrir. Vive feliz en tu mundo de ilusión. Hi, this is Guy Nechama from Elba Techno Systems. Please don't leave a message, only text. Thank you. חבל שאתה לא עונה. אתה יודע מה אני הכי שונאת אצלך? שאתה תמיד תוציא אותי הרע. ואני האישה הכי טובה בעולם, ואתה תמיד סובב את זה שאני הרע. אפילו בגללך אמרתי לך שאתה לא מצחיק. אתה האישה הכי מצחיק אותי בעולם. בואי, תמר, חלמתי חלום על הירח בו, קומי. אני לא מרגיש טוב. די, תמר, אני קראתי באינטרנט שיש אנשים שאלה שלהם לא תהיה מינה. קומי, קומי, את צריכה לקחת אותי למיון. את סתם שכנעת אותי ואני סתם מקשיב לך, צריך ללכת למיון. לא משחקים דברים, אבל זה לב. אני לא אסלח לך שהרסת לי שנת. אין מה לעשות, אין מה לעשות, גם אני רוצה לישון, מה הולך מה לעשות? סע לבד, אין לך כלום. אני אבא, חמישה ילדים, מפרנס יחיד, אי אפשר לקחת את הסיכון, ואני לא יכול לנסוע לבד, כי אם תהיה לתאונת דרכים, לא תקבלי ביטוח. אם אתה יודע שיש בעיה ואתה נכנס לאוטו, זה לא בסדר. מה, נבהלת? לא תהיה שום תאונה, חמודי. בוא לאבא, בוא לאבא מתוק שלי. בוא אליי, איתיוש. בוא, אבא יהיה בסדר. אבא גיבור גדול. מה אתה עושה לי בחדר? אתה אני ואמא חייבים ללכת למיון. אמא מאוד מודאגת, אני לא אומר שום דבר, אבל אני חושבת שאני עוברת כיף לב. בואי קחי את איתי. אני לא יכולה עכשיו, יש לי משהו. את יודעת מה? אוקיי, אז בואי נקבע ליום רביעי. תפתחי יומנים, נראה אם מסתדר לך ב-11 שיהיה לי את כיף יום ביום רביעי. קחי את איתי, מה את לא מבינה? אני אומרת לך שאני לא יכולה עכשיו. שיר, כל צד ימין שנקרע מכאבים, מה את רוצה שאני אעשה עכשיו? אמא, למה את חושבת שלאבא יש התקף לב? יש לו אירוע מוחי. זה לא סימנים לאירוע מוחי, למה את מפיצה חרדה בין הילדים? שירוש, קחי את איתי. שירוש, אמרתי לך לקחת את איתי, נו. אבא לב בצד שמאל ובצד ימין. אל תהיה חכמולוג, ג'וני. ג'וני, בוא תיקח את איתי. אני מצווה עליך לקחת את איתי. תראו איזה חמוד. אמיר, עדן, שיר, בואי תיקחי את איתי. את רואה שאני ואימא מסדרים? מה מכונת כביסה עכשיו? אני לא מבין אותך. מה יש לך עכשיו? זה הזמן, זה סולם הערכים שלך. בואי, שירוש, נו. צחקנו בינינו. קדימה, תיקחי אותו טוב. אל תהיי כזאת. אני עזרתי לך מלא פעמים בחיים. אתה יודע איזה תור יש שם? צריך להוציא מדבקות צהובות. מה, אבא? מיון? כן, אמא מודאגת, יש לי לב נוטה ימינה. תגידי לי, מה את מתהפכת עכשיו? אני לא מבין אותך. מה, את הולכת לפגוש איזה מישהו שיחליף אותי, איזה רופא חתיך במיון שלי אלמנה? מי אכל את כל העוגיות? אני הולכת לשקול אתכם ולגלות מי זה היה. זה הייתי אני. בואו נעשה סיפור. בואו נעשה עם הכל, אבל. בלילה, דודה. מה יש לך? מה אתה עם הראש למטה? מה קרה? עדן, את מהממת. הכל בסדר. Congratulations, WH questions. איזה עדן. בואי קחי את איתי. קחי את איתי. קחי את איתי. עדן! די. כוס, אתה כולכם דפקטים כולכם, זה מה שאתם. די. אלה המילים האחרונות של אבא לילדים שלו. כן. אתם דפקטים כולכם. טוב, ילדים, לא לדאוג, אבא בסדר, זה הרגיל שלו. רק תשמרו על הסדר. אני ואמא סידרנו, תקפידו. גבר מאוד היה לחפש. הוא לא יודע, זה לא מצחיק, מה מצחיק בזה? זה מצחיק, זה נכון. זה חרא של חומר. לא מאמין שאת צוחקת מהשטויות האלה. די, גברים באמת לא מסוגלים למצוא שום דבר. שאתה עומד עם המגירה פתוחה והארנק מולך. מצחיק.
הוא לא באמת מצליח, אתה יודע, אתה קרא שלו חצי קלאץ'. אתם חברים, הוא מאוד אוהב אותך. היינו חברים. וכל מה שאת לא מדברת עליו שקרה בסיני ובקולומביה. אני לא מאמין שהוא סיפר עכשיו פן שלי. איזה אפס. תחדש חומרים מעשי. כן, זה לא היה משפט שלו? אני כתבתי את זה. אחות, מה קורה? אנחנו מלא זמן כאן. יש לי כאבים, יש לי לב נוטה ימינה. אני אבא לחמישה ילדים, מפרנס יחיד. את יכולה לדבר איתם? זהו? אתה רוצה להגיד עוד משהו? אתה סיימת תיכון? איפה היית בצבא? יש לי תחזון. ראית איך הרופאה הזאת נדלקה עליי? לא. איזה בוטות. זה לא מקצועי. לא נראה לי. אני אוהב את זה שאת מקנה. אם אני אעמוד את עצים אחריו? לא יודעת, אולי. קח לי זמן. מה? תחכי לסוף השבעה ותחדשי את הקשר עם אסי דבורה? היה דלוק עלייך? לא היה דלוק עליי, מה פתאום? היה דלוק, היה דלוק. טוב. לא מאמין שאמרת שהוא מצחיק. אני הייתי מצחיק בגיל 24, אני הייתי בן אדם הכי מצחיק בארץ. זוכרת? הייתי גאון קומי. אתה תצא עם אחרות אחרי שאני אמות? ברור. תפגיש אותן עם הילדים? אני אוכלת מהחיים שלי. תן לי מישהי לגור אצלנו בבית. לא נראה לי שבנות 19 ירצו לחיות בבית עם חמישה ילדים. את רואה? אני מצחיק, אבל ממקום מקורי ואמיתי, שזה גם כואב וגם מצחיק. לא כמו אסי דבורה, מפגר הזה. זוכרת שפעם שחמנו במערה, חטפתי קדחת מערות, ואז אחרי זה בבית חולים עשינו את זה. אני לא הולכת לשכב איתך. למה את פוסלת? אתה מחובר ל-EKG, אתה באמצע את כיף לב, לא? אני לא הולכת להתפשט פה. חייבת להתפשט. יש לי מולדת שבוע הבא. מה אמרנו? חגים, ימי הולדת וראש חודש. אוי, נכון, שיט. תעשי זה למען המדינה. טוב, יש לי כמה בשורות. קודם כל, הלב שלך לא נוטה ימינה. די. אני לא יודעת מהרופא שאמר לך את זה. שנים אני חי באשליה ש... לא יודע איפה אני אמצא את השרלטן הזה, זה היה רופא במוקד, הם הכי גרועים. גם אני עובד במוקד. זה הרופא שבא הביתה, תחתית החבית. את גם באה לאנשים הביתה, נכון? למה את נתנת לדבר? תמשיכי, כן. הבדיקת EKG נראית תקינה פחות או יותר, רק שפה אנחנו רואים עלייה חדה בקצב והזדהות מאוד מוזרה. טוב, היה איזה רגע שהוא התרגש. בסדר. אני רוצה שתישאר פה ללילה של השגחה ליתר ביטחון. ההסדירות הזאת יחד עם ההיסטוריה של הפרקוסים. איזה פרקוסים? אין לו פרקוסים, הכל בסדר. וההסדירות, אנחנו יודעים למה היא הייתה. תמר, רופאה במיון רוצה להשאיר אותי פה לילה, מה? מה רוצה להשאיר אותך ללילה? יש לך פרקוסים? אין לך שום פרקוסים, וההסדירות... בוא, ספר לה, אנה, למה ההסדירות. לא אומרים לא ללילה במיון. כמה זמן המשיכה ההסדירות? דקה וחצי. תאמיני לי, את לא רוצה אותו ללילה אחד בשביל דקה וחצי של הסדירות. הכל בסדר, אני מאוד מודה לך. יאללה, בוא, אנחנו מאחרים. מאחרים לאן? נו. ביי, אנה. אני לא מבין מה את מתעצבנת. אני לא לקחת אותך על כיסא גלגלים, די, דפוק אחד. אני גם הייתי לוקח אותך, היינו מתחלקים, זה היה כיף. חכו. תגיד לו כאן, אני לא רוצה אותי. תני לי פס. אני עושה לילד וחוזר אלייך. כן. הראיתי את הבדיקות שלך לרופא הבכיר. אז כמו שאמרתי, בלב אין כלום, אבל באולטרסאונד חזה בטן שעשינו לך יצא ממצא. אוי ואבוי. מה זאת אומרת? איזה ממצא? בלבלב יש כתם מוזר, אבל זה ב-95% במקרים שום דבר. ומה זה ב-5% האחרים? זה שום דבר, נחמה. שלחנו עוד בדיקות דם למעבדה, זה לוקח כמה ימים, אנחנו נשלול כל דבר גרוע ותדע שאתה בריא ב-100%. אוקיי. תבטיח לי שלא תקרא על זה באינטרנט, תעשה לי טובה. אוקיי. אוקיי. בסדר, תודה. להתראות. די, תירגע. לוקר לי פה כבר מלא זמן. בואו, די. הכל יהיה בסדר. סרטן לבלב. נו, אבל אמרה לך לא לקרוא באינטרנט. אבל מה לעשות שקראתי? אי אפשר להחזיר את זה אחורה, נכון? זה גזר דין מוות. אין לך סרטן, נו, זה לא הגיוני. מה קשור להגיוני? כמה פעמים היינו בשיחה הזאת? כמה בדיקות מיותרות עשית, ועוד בדיקות מיותרות. זה הסרטן הכי קטלני. זה אוכל מלנום על ארוחת בוקר. פעם יש כמעט גרטו לך את האשך. רציתי לעשות ביופסיה לאשך, כי כאב לי, כי אני לא שכבתי אותי מספיק. בסדר.
לא נתת עבודה ו... כל אחד שאשתו לא שוכבת אותו רץ לעשות ביופסיה באשכים. סתם את עשית לי מזל נחס עם כל הדיבורים שלך על המוות שלי. לא, אני דיברתי על המוות שלי, אתה פשוט לא מקשיב. כל החיים שלי זאת לא אותך אדונה. ולכן הילדים יזכרו אותי. בתור אבא חמוד שהלך מלא למיון סתם. לא סיפרתי לך משהו, תמר, לפני יומיים. נרדמתי ברכבת בדרך מהעבודה ונסעתי שעה עד אשדוד. ואז חזרתי. היה לי שעתיים של שקט. ותכלס, אני חושב שזה היה הרגע הכי טוב שהיה לי בחמש שנים האחרונות בחיים. מה את חושבת על זה? יואו, נמאס לי ממך, אין לי כוח אליך. מה? טוב, אני לא אספר לך דברים כאלה אם את לא רוצה, לא חשוב. לא, הרגע ירדתי לך במיון, והרגע הכי טוב שהיה לך בחיים זה שאתה נהיה סנילי ולא יורד בתחנה האחרונה ברכבת. אוף. אל תאשים אותי שהחיים שלך בזבל, באמת. תמר, אני מבין שאת בלחץ בגלל המצב עכשיו של הסרטן, הלבלב שלי, אבל צריכים להתמודד עם זה ביחד. אי אפשר עכשיו שיהיה בינינו פערים כאלה. די, אין לי כוח אליך. אה, היה לנו ערב ביחד במיון, היה חלקים של כיף. מה את רצה? תמר, תמר. זה שהחיים שלי בזבל זה לא אשמתי. העובדה שמצאת לי במיון בטח לא משנה את זה. מזל טוב, דבילה. הפתעה! מזל טוב! די, את נוחלת. זה שבוע הבא, וואי. איך המופתים. יואו, בואי, אני עובר אירוע לב אמיתי עכשיו, ועכשיו זה צד שמאל, וואי, וואי, וואי. בואי, אני רוצה רק לוודא ששמעתי נכון. אתה אמרת לפני רגע שהבת שלי מצצה לך במיון. טוב, אימא, באמת. איזה ממני. את זה היא הרשה ממני, אני הייתי יותר פורה ממנה. איך, סתקה, איך, אתם עושים לי את החיים. מצצה. טוב, מי בא לאבא? מי בא לאבא, ילדים? מי בא לאבא? חמודים שלי, איזה מצוקים. טוב, טוב, די, די, נו. מה זה? צריכה לדבר עם מיכל, לתת לה קצת טיפים. תשפרי לי את איכות החיים, מה קרה? יפה. גם לא מרגישה טוב וגם רבנו. דנה! חמה! מתאים לך תינוק. חיות רעות אתן. שלום! אבא. ביי. דבורה! אסי. אסי דבורה, יאללה. איזה חמה! מה זה פה התנחלות או שזה מדינת ישראל? יאללה, יאללה, ספר לכולם שגדלת ביבנה. הוא מחק את זה בוויקיפדיה, נוכל אינטרנט. איזה דבר. מה זה, נחמה, אתה הולך איתה ברחוב, אנשים בטוחים שזאת הבת שלך. מזל טוב, שלום לכולם. שלום לכולם. עכשיו, מה הקטע הכי מטומטם אצל גברים? שאנחנו לא יודעים לחפש. אתה פותח את המגירה, איפה הארנק, איפה הארנק, איפה הארנק. חברה שלך באה, פותחת את המגירה, הנה הארנק. אתה בא, סוגר את המגירה, פותח את המגירה, אין הארנק. איך יכול להיות, איך? בהתחלה כשאתה פרשת, אתה גמרת אותי. אני לא פרשתי. אתה גמרת אותי, אני ממש כעסתי, אחי. אני הייתי בטוח שאתה אידיוט שאתה עוזב. אבל היום אני מסתכל עליך ואני מתמלא קנאה. איזה משפחה יש לך. איזה ילדים. אישה פצצה. גוסית שחולה עליך, אחי. אחי היקר, יש לך שורשים. אני עדיין גר בדירה שכורה בתל אביב, כל לילה בחורה חסרת משמעות אחרת. ניצחת, נחמה. כל לילה בחורה אחרת. חסרת משמעות אחרת. היום אני מבין שהן עושות עליי סיבוב. קוראים לך ומה את עושה? דנה חן. אני עובדת עם אח שלך, עם נחמה. העבודה שלי זה להסתכל למוות בעיניים כל יום, דנה חן. אתה מדביר חרקים? עובד סוציאלי משטרתי. האמת שסיימתי התמחות לפני כמה ימים.
אתמול פעם ראשונה שהודעתי למישהי שבעלה נפטר לבד. אומרים שהפעם הראשונה הכי קשה. אוי, זה נשמע נורא. למי הודעת? רבית זנגורי. נשואה טריה, בלי ילדים. מוזרה כזאת, עובדת בסופר. בעלה קיבל דקירה ישר בלב. ריב על חניה. תדעי לך שהפצצה עדיין אחרת. אבל לא עזור לך כלום, את לא תצליחי להשכיב אותי. אה. א', את לא הטעם שלי. וואלה. ב', אני... טוב, אז מה, התחלת לספר לי על רבית זנגורי. קיבלתי קריאה בשבע ועשרים. בדיוק נרדמתי, לא הספקתי לצחצח שיניים. איך אני נראה ייצוגי? אני נכנס לסופר, והמנהל אומר לי שרבית מדביקה מחירים בקפואים. וזה מוזר, כי בדרך כלל היא בגבינות וזיתים. לא יודע, אולי הרגיש משהו. הלב שלי דפק, ואני הזעתי בידיים. אני זוכר את זה. אני רואה אותה מרחוק. לא יפה ולא מכוערת. אני אומר לה שלום, אני עובד סוציאלי של משטרת ישראל. שלום, רבית. ואז אני מספר לה שבעלה נרצח ושהוא מת. אני מתחילה לבכות, והלב שלי נשבר. אני מרגיש אהבה עצומה שעולה בתוכי לאישה האומללה הזאת. אני מחבק אותה ואני רוצה לבכות. בעולם אחר אני יודע שאנחנו מתחתנים ועושים ילדים, וכל הזמן יש לי מחשבה שמטריפה אותי ולא מרפה. האם השדיים שלה אמיתיים או לא? ואז ידעתי. זה אמיתי. אני הרגשתי שעוד שנייה אני לא מתמודד עם העומס הרגשי הזה, ומתחיל לעמוד לי בטירוף. אני אבן. שלי אמיתיים, אני ממש מסתכל. נראה לי שפעם באה יהיה לי יותר קל. הדברים האלה מחשלים. לבוא לבכות? לא, אני אוותר. אבל לך, תבכות, לך. די, ילדים, די, די. היי, דנה. איזה כיף שבאת, איזה כיף שתרון הזמינו אותך. ממש, כן. הזמינו כל מי שאתה אוהב. לא בטוח שכל מי שנמצא פה אני אעבוד בה. בונה, היא כוסית, אמר. מה זה, איך היא עושה את זה? אני מכיר אחרי הארוחות. תגיד רגע, יש לי בלבן של העין צהוב? תמר, הזהירו אותי מזה, אמרה לי לא לשתף עם זה פעולה ולא לדבר איתך על מוות, אין לך כלום. אח שלך טיפוס מעניין. אורן? כן. אורן שמכירים אותו לעומק מגלים שאין לו. אין לו עומק. היי, אסי. יאללה, גבר, אני זז. אני חייבת להגיד לך, סליחה. לא, אני לא מכירה מצחיקנים, ואני גם לא רואה טלוויזיה וכאלה, אבל תקשיב, אתה קורע אותי מצחוק. אתה מפרק, ממש. האמת שאני כל הערב אני התבאשתי לבקש ממך סלפי, אבל אני אשמח אם צלמי אותי לבד. בוא, אני אצלם אתכם. מה? לא, לא, זה בסדר. לא, זה נראה טוב ככה. תודה. בכיף, שמחתי. שלחי לי את זה. אוקיי. יאללה, ביי המתוק שלי. שיהיה לך מזל טוב, שמחתי. יאללה. ביי, תודה. ביי, בכיף. חבר'ה, ביי, אני הלכתי. רגע, דנה, שנייה. אסי! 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 תקשיב, חשבתי... מה זה, אתה לא נהג? לא, לא, יש לי נהג, דוד, אני בשלילה. שנייה, דוד. וואלה, קטע. וואו. תקשיב,
חשבתי שבאחת ההופעות הקרובות שלך, אני אבוא ואני אחמם אותך, אני אתן איזה 10 דקות, רבע שעה, בהתחלה של חומר חדש. מה אתה אומר? תעשייני, אחי. זה לא עובד ככה, אחי, אתה יודע, אתה לא יכול לפרוש ולחזור אחרי 20 שנה, זה לא אופניים, זה שריר שצריך לאמן. אתה כל הזמן ממש פרשתי, אני לא פרשתי, אתה עזבת אותי. אני לא עזבתי אותך, אתה תמיד היית מאחר. כי תמר נכנסה להיריון, אתה לא מבין. בסדר, עשית את ההחלטות שלך, מה? מה נראה לך, שאתה יכול היום לעמוד מול 500 איש ולהצחיק אותם? אולי אני אבוא לחברה שלך ואני אכתוב קוד. אני לא כותב קוד, כבר שנים לא נגעתי בזה. אני עושה פרזנטציות מול עשרות אנשים, אני קורא אותם לצחוק. אני ענק, אתה צריך לבוא לראות אותי. תמיד הייתי מצחיק, ואתה יודע את זה. ובלב שלי בפנים אני אומן. נשמע. לך לערב חובבים. של הכיף, אתה יודע, תתאמן. אתה יודע, זה מקצוע. חוץ מזה, אני כבר הרבה זמן לא... אין לי מחמם, אני בעיקרון, אני עובד רק לבד. אני מאוד שמח שבאתי. ראיתי שהחבר'ה שלך נהנו ממני. שיהיה לך מזל טוב, נשמה. דוד, אנחנו עושים. כמה צילינדרים זה? מי סופר, אבל ים, הרבה. יאללה, דוד. סיפור קצר על הטרגדיה של האומנים. יוהן סבסטיאן באך נחשב למלחין הכי גדול בהיסטוריה. יותר גדול ממוצרט, יותר גדול מברמס, יותר גדול מג'סטין ביבר. דום, זה כמו שאלה של טעם, יש כאלה שמעדיפים את ביבר. בייבי, אולי, בייבי. אף אחד לא יודע שבזמן שבאך פעל בוויימר וניסה ליצור לעצמו שם וחי את החיים הטובים, בכפר קטן ליד 3 קילומטר משם, חי לו יהושע יהויכין מנדלבאום. מנדלבאום היה נגן וגב יהודי חד וגאון, שעבד בבית הכנסת המקומי. הוא ויוהן סבסטיאן באך היו חברים טובים. בכל פעם שיהויכין מנדלבאום היה הולך ביער, מוזיקה שמימית הייתה מציפה את מוחו. יוהן סבסטיאן באך ist da. Er kam dich zu sehen. Diese Scharlatan. Mein lieber Johann, wie geht es dir? Wie läuft es in Weimar, die Hauptstadt unserer Musik? Frag nicht. Ich habe eine Schreibblockade. Alle meinen Fans. באך מספר לו שבכל יום ראשון הוא חייב להביא קונצרט חדש לכנסייה, שהוא מיובש לחלוטין ושאין לו שום רעיון חדש כבר חודשים. Ich kann nicht schlafen. Jede Nacht schlafe ich mit ein anderem Mädchen. Mit ein anderem bedeutungslosen Mädchen. זאת לא הייתה הפעם הראשונה שבאך הגיע לשם. הייתה לו תוכנית. בערמומיות הוא מוביל את מנדלבאום אל האסם. שם הוא שומר את כל היצירות שלו. Sagen, dass ich dich, Johann Sebastian, bewundere. Normalerweise frage ich nicht daran, aber ich würde es lieber mit meinem Kind uns beide. בכל הזמן הזה, כשאשתו של מנדלבאום מדברת איתו, באך חושב רק על דבר אחד. Was ist das? Nur ein kleines Stück, das ich kritzelte, während ich darauf wartete, dass die Kinder ihre Hausaufgaben in ihrem Zimmer beendeten. Hm? Bitte. Thank you.
נפשו של בח נסערת, הקנאה אוכלת אותו. הוא מדמיין איך יתפוס את הדפים ויברח משם, ואולי גרוע מכך, יחזור בלילה, יהרוג את מנדלבאום ויגנוב את כל היצירות שלו. למי יאמינו? לעיקר יהודי פשוט או לגדול המלחינים של ויימר? Es ist starkes Zeug. Nimm es, ernsthaft. Wahr, ich habe viel Ähnlichkeit mit denen hier. Der Name Mandelbaum wird in Zukunft Genie bedeuten. Aber זה לא קרה. יום אחד, כשהוא הולך לטיול היומי שלו, כאב עצום התחיל לתקוף אותו, והקרין ליד ימין שלו. הוא לא ידע את זה, אבל היה לו לב שנוטה ימינה. ויהושע יהויכין מנדלבאום מצא את מותו. מיד אחרי מותו של מנדלבאום, הבן שלו, מנדל מנדלבאום, הידוע בכינוי האידיוט, נכנס לאסם כדי למצוא מזור לכאבו. הוא החליט לעשן סיגרטה בפעם הראשונה בחייו, אבל מכיוון שהוא היה קלוץ, קרה האסון האמיתי. אורנאי! מנדל מנדלבאום עוזב את המקום כאילו דבר לא קרה. לימים הוא מקים את יהדות הונגריה וממציא את הכף הסופית. התווים של מנדלבאום נשרפים. הוא נשכח. אף אחד כבר לא ידע לעולם שהוא היה גדול בכל הזמנים. סוף. עם מי דיברת? הקלטתי פה רעיונות לעבודה בטכנו סיסטמס. בוא לישון, דבר במיטה. חשבתי שאני אעביר את הילדים ואז אני אצא להליכה. כן? טוב. היה כיף. לא, תחזור לישון. וואי. תמיר נשיר כאן, עשה לו הפתעה לבוקר. למה? אני גם חושבת שהסיפור הלא מצחיק בכלל. שוביניס, כל נפש. כל הכבוד, עדן. אני מגדיל לך את החלק בירושה. תכלס הבית כמעט שלך. חמה. דנה. החבר'ה של פסטיני פה, במעלית. הפרזנטציה שהכנו מוכנה? שהכנו, אריק, מי ישמע? כן, היא מוכנה. אריק, אנחנו לא יכולים לקרוא להם את המערכת הזאת. היא לא מתאימה להם אישית. אוקיי. תקשיב, זה מפעל קטן, סבא ונכד שעובדים ביחד. הם שלחו לי מפעל טכני, זה לא ירוץ על המחשבים שלהם. אוקיי.
אני בא ואומר, קודם נכנס להם את המטריה לתחת, ואז נפתח אותה לאט לאט. נמכור להם את המערכת, ואז נתאים להם אותה בשעות נוספות. אריק, זה סבא ונכד, מפעל קטן. אוקיי. הם בקשיים, זורקים אותם מהמדפים בסופרים, עושים להם דברים לא חוקיים. אתה לא מבין מה זה כל הסיפורים האלה? מי אתה? נוגה ניר נאמן? מאיפה אתה יודע את זה בכלל? הסבא דיבר איתי, סיפר לי, זה בן אדם מדהים. אתה יודע שהוא ייסד את כל החוגי סיירות בצפון? זהו? איזה יופי, זה מה זה מרגש אותי? תמכרו להם את המערכת, אוקיי? תכניסו להם את המטריה בתחת, תפתחו לאט. לאט. חלאת אדם, זה מה שהוא. זבל, סייען של יגאל עמיר. סטלין, סטלין, מדובר בסטלין. אנחנו נוכלים, משקרים ללקוחות. המצגת שלנו, מתי הבן זונה הזה עשה פעם משהו במשרד הזה? קובץ וורד הוא לא יודע לפתוח לבד. הוא צריך את רותי בשביל להשתין דפקט גמור, אידיוט. אני חושב שלא רואים שיש לו פאה. נראה כאילו חתול מת לו על הראש. תראה רגע, אתה רואה משהו חדש? מה זה, החמש אצבעות? אמרתי לך להיפטר מהאצבע השישית. זה שנות ה-90. אז היה מקובל שאנשים שרו והיה להם אצבע שישית. נו, סתכל רגע, דביל. מה, טבעת? אני לא יודע, אני לא יכול לשים לב לשינויים בחיצוניים אצלך, לא מבינה? את תעשי ניתוח לשינויים ואני אקח לי חודש לקלוט. מה, אתה לא מסתכל עליי? אסור לי, לא? אני מתחתנת. די, לא מאמין לך. כן. וואו. כן. וואו. וואו. מה... עופר בא אליי לפני יומיים הביתה. קרה ברך והציע לנישואים, ו... זה היה ממש מרגש כזה בבית. אין הכי מרגש בבית. אני חושב שפריז זה רומנטי. מה פתאום? אין כמו בבית בחולון, במוכר, בזול. כן. בזמין. וואו, מזל טוב. תודה. כן, אני מצטערת שלא אמרתי לך... במסיבה פשוט זה היה ממש... הם לא חברים. אנחנו... כן, אנחנו פשוט פרודים. אנחנו ביחד. מעל חצי שנה לא ביחד, זה לא פרודים, זה לא חברים ולא כלום, זה זרים. הוא בגד בך. לא, הוא לא בגד בי. הוא כן, אמרת. לא בגד בי. אמרת כמה פעמים, סיפרת לי. תקשיב רגע, לא בגד בי, פשוט האקזיט שלו היא בת צונה, אתה לא מכיר אותה. לחתה עליו, באה עליו עם לחשוף, עם חוטיני, צריכים לשתול. בסדר, לכולם גם יש בעיות, לך ולתמר אין בעיות. לא ממש. לי יש מלא בעיות, אני דפוק בשכל, אבל תמר ואני פיקס. אמרת שהוא היה לי מילולית, ואין לך כסף מהחשבון, שהייתם ביחד בטיול בחו"ל. טוב, לא משנה, תקשיבי. מזל טוב, באמת. אני שמח בשבילך, בכיף, כן. מגיע לך, הכי טוב. כן. מוכנה? כבר כמה שנים שאני באים. הם כאן. פסטיני! או-הו-הו! היי, נחמה, מה נשמע? מה נשמע? בסדר, מצוין. נו, עברת גיבוש? אני כן, הוא עבר גם. אמרתי לך, מי שמתאמן עובר. איזה יופי לראות אתכם. תענוג שאתם פה. הוא זה שעשה את המסלול בגעתות. וואו, איזה יופי. הלו. מה קורה? שיר בא הביתה, הודיע שהיא צמחונית. מה? היא שונאת בעלי חיים, מפעם באתה בכלב לידי. בסדר, היא לא רוצה להיות שותפה לרצח. אני בדיוק הכנתי שניצלים ואורז עם אפונה, כמובן. נו? נו, היא לא אוהבת אורז עם אפונה. אמרתי לה, אין לי כוח, תסתדרי, את לא יודעת בזמן וזה מה שיש. כל הכבוד. את לא צריכה לסחול, די כבר עם כל ההורים האלה שמפנקים את הילדים שלהם, דור דפוק. את לא צריכה לעשות לה אוכל במיוחד, אם... נזכר מוכן, נזכר מוכן, מה לעשות? כן, ואז עשיתי לה ספגטי בשמנת עם עגבניות. אין עלייך. אין. טיבה מדהימה. ממש, אמרת שזה לסחול לפני רגע. זה טוב. איפה אתה, הרכבת? לא, אני בפתח תקווה. מה יש לך בפתח תקווה? מתנה ליום הולדת. בפתח תקווה? מה יש בפתח תקווה? מפתע, אני אראה לך כבר בבית. טוב, תבלה. יאללה, ביי מותק. For me, and I'm just fine.
מה קורה? מעניין עם תמרי. קישור מהבית חולים. נו? לא טוב. די, לא מאמין לך. בריא לגמרי, לבלב כמו חדש. כן? יש! מיקי מזליקי. אין, אני מיקי מזליקי. כל החיים שלי יש לי מזל. מי הבן אדם הכי הרבה מזל בעולם? לא אני ככה? לא ככה? יש! יאללה משרדה, שואלת אם אתה בכל זאת רוצה לבלות איתה לילה. תגידי, שתחכה לי בחדר בדיקות עם חלוק לבן. בואנה, תמר, את נראית טוב, את כוסית על. כולם אומרים לי את זה כל הזמן. מי אומר את זה? אורן, דנה, אני. המצטיין פה מול הבית שכל הזמן מסתכל עלייך, צריך להתקשר למשטרה עם זה כבר, לא? איזה דנה, דנה חן, הכוסית מהמשרד שלך אומרת את זה? נהייתה להם שלך, אה? ממש לא. לא מכירה אותי בכלל. היא מתחתנת. איבדת גם אותה. איזה שטויות. אני רוצה רק אותך, בואי תחיבוק. בואי נא. וואו. נראה לי היום אני מתפרע, או אני אוכל שתי ביצים. יכול להיות שגם עם חמאה, אני לא פוסל את זה, אני ככה קרוב לחמאה, נא. תקשיבי. שתגעת לגמרי. לא, שמן זירה נביב. יאללה, נסתכלים. וואו, הילדים לא מבינים כמה הם קרובים להיות בלי אבא. לא נגיד להם הפעם, אה? טוב, אני שוטף כלים, את מנגבת. רוב הסרטים המטומטמים האלה האמריקאים. מוכנה? לא. לא להסתכל. אל תציצי. עוד לא, עוד לא, עוד לא. לא, את הולכת למות, אני רואה את זה עכשיו, אני בשוק בעצמי גם. לא, אין דברים כאלה. טאדאם. תגיד לי, אתה דפוק. מה זה האוטו הזה? כמה זה עלה? מי ייסע עליו? הילדים לא נכנסים פה, מה? זה לא לילדים. קניתי זה בשבילי, וגם בשבילך אם את רוצה. זה רק אני אסע עליו. יואו, אתה נוסע ברכבת בגלל הפקקים. אוקיי, יש עוד כמה דברים שהולכים להשתנות. בכל הטראומה הזאת של הסרטן לבלב, אני התחלתי לחשוב על החיים שלי, תמר. ו... אין מה לעשות, אני חייב לעשות סטנדאפ. חייב. אוקיי. את לא חושבת שאני יכול? ברור שאתה יכול. בגיל 24 אני הייתי הבן אדם הכי מצחיק בארץ. היה לה דיבור מטורף. תהיינו, אל תהיי מנהיגת, אני הייתי ענק, הייתי קורע. ועכשיו פתאום באמצע החיים אני מוצא את עצמי בקריירה שאני שונא, עם מוקף באנשים דוחים. למה, כל החיים זה כסף, כסף, כסף? היה לנו הסכם, אני נשארת בבית גדל אותם, אתה יוצא לעבוד. אני לא זוכר שחתמתי על שום הסכם כזה. אני לא רציתי 5 ילדים, זה היה קריירה שלך. קצת מאוחר מדי להגיד את זה עכשיו, או לצעוק את זה שהם אולי שומעים. את עשית תמיד מה שרצית, מה? גידלת אותם בבית, עשית איתם מה שרצית. אני רואה אותם בערב שהם שנים על הסבות, מעביר אותם ממקום למקום כאילו הם חבילות. והגדולים שונאים אותי. די, הם לא שונאים אותך. הם שונאים אותי, יש להם קבוצת וואטסאפ נגדי. ואני לא אתפלא אם את חלק מנה ואולי אפילו מנהלת. אל תשקרי לי, אני יודע את זה. אם אני מת היום בבוקר, אוקיי? אני לא משווה אחרי כלום, אני פאקינג יהושע מנדלבאום. אז תעשה סטנדאפ. מה אתה רוצה? כמה פעמים אמרתי לך, תעשה את זה כבר. זה לא כזה פשוט. זה אורח חיים, זה כמו שריר שצריך לפתח. ואני אבא לחמישה ילדים, מפרנס יחיד. עוד פעם אחת, אני אשמע שאתה אבא לחמישה ילדים, מפרנס יחיד, אני צורחת פה, אני אומרת אבל לך. אבל מה לעשות שזאת האמת, ואני אבא לחמישה ילדים, מפרנס יחיד? יום, ממך. תגיד, אתה חושב שאני הסיבה שאתה לא עושה סטנדאפ, או הילדים? זה קשור? לא, זה לא קשור. תסתכל בריא כבר, תודה שאין לך אומץ. זה מה שאת חושבת? שאני אומץ? טוב, מה אתה נעלב עכשיו? מה, אני נגדך? גם באמת, מה אתה צריך את המחיאות כפיים של האנשים הזרים האלה בשביל להיות מאושר? מה אכפת לך? את הופכת את זה למשהו נמוך ונחות, אבל זו אמנות גדולה. זה בולשיט, זה אהבה זולה של אנשים שאתה לא מכיר. שלי אין אמץ לעשות, הבנתי. אתה יכול לא להתאפס על זה בבקשה? אני הולך לעשות סטנדאפ. מעולה, אני בעד. ואני לא אזמין אותך, תצטרכי לקנות כרטיסים בשביל לראות את ההופעות שלי. אתם יכולים לראות בגרפה שלי דווקא. הלאה. היי, פסטיניס, מה קורה? סליחה על האיחור. מה קרה? באתי פעם ראשונה עם אוטובונה, איזה פקקים. טוב, חבל הזמן. לא, המתינה עומדת. כן, טוב, יופי, שב. טוב, נחמה, אני בדיוק מסביר. בקיצור, כמו שראיתם במצגת שהכנתי לכם באופן אישי, נתתי את כל הנשמה. אין מוצר שיותר מתאים בשוק היום לחברה שלכם, לתוכנת ההפעלה שלנו, ה-Thank You Six. הראשון שלנו מבוסס חברה גרמנית, ובואו נודה על האמת. עם כל ההסתייגויות, אין על גרמנים, אה? כאילו, אף עם אחר לא יכול לעשות את מה שהם עשו. לטוב ולרע, אגב. לטוב ולרע, זה דורש ארגון. אין מה לעשות. זהו, בואו נעשה עסקים. כן, אבל עדיין אנחנו משלמים פה המון כסף.
כל שקט יחזור אליכם. אתם יכולים לראות גם בגרף העלייה בפריון. אתם גם תקבלו ליווי צמוד, ואנחנו גם נכניס לכם, כמו שאומרים אצלנו, כל שינוי שאתם תצטרכו בתוכנה אחרי ההתקנה. אתם בעצם תקבלו פה מטריה שאני נותן לכם עם נחמה ודן אחן, שהם הכי טובים שלנו, אין מה לעשות. לדעתי הכי טובים בשוק, והם יהיו רק שלכם. יאללה, בואו נסגור. אולי אפשר איזושהי הנחה? נחמה, אולי אתה יכול לעזור לנו משהו עם הכסף? לא. לבוא לעשות איתנו משהו בעניין הכספי? לא, אין צורך. אני חושב שהמחיר הוא די... המערכת שלנו לא טובה לכם. מה זה? לא קודם לך לקחת אותה... אוקיי, נחמה. אולי כשתהיו יותר גדולים, בעוד כמה שנים, עם היקפים יותר גדולים, אז יש לנו כלים מעולים בשבילכם. נחמה. אבל אני יכול לתת לכם טלפון של חבר שקוראים לי אמי. איזה אמי? אמי מתעסק בטריסים. הוא בדוקוס דוקוס. אריק, תעזוב אותי עכשיו. זה אצלך בוואטסאפ עכשיו, אני מעביר לך. זה חבל לפתוח, באמת. הוא ייתן לכם כלי אחר, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר זול, שישב לכם פיקס, בול, על מה שאתם צריכים. אוקיי, נחמה, תודה. שלא ירוץ לכם על המחשבים בכלל, זה לא יקרה. הנה זה אצלך. נחמה. תודה שהצפת, אני כל הזמן מעודד אותם להציף דברים, והנה הם מציפים. בואו נקבע לשבוע הבא פגישת המשך ונסגור את הדברים, אוקיי? חשוב לי שתהיו איתנו, באמת. ולא אצל איזה אמי שמתעסק באסבסט ותריסים. כל טוב, תודה. תודה. תודה לכם שבאתם. תודה של סימון. תודה, תודה. תקרו בזה לחניון, לסוף. ביי. תחתן אותי טוב, לך עם אמי. יש לך את הטלפון. תגיד לי, אתה דפוק בראש או מה? אתה באלצהיימר? קיבלת עכשיו פה התקף אלצהיימר, הם כבר באו לחתום. תראה מה זה, אריק. הכנסתי לך את המטריה בתחת ופתחתי במכה אחת. באם! כן? כן. אז בוא אני אתן לך באם. אתה מפוטר! באם! איך תזדיין? אתה מפוטר! חתיכת דפקט, אתה שבוע הבא תושרה פה מול כולם, ואז אני אפטר אותך בישיבת צוות, חתיכת דיוט. יא, תרגעו רגע, תרגעו רגע. אני אפרק אותך. אתה מאיים עכשיו על מנכ"ל? אני אפרק אותך. נחמה, תניח את הברושור הזה. נחמה, תיזהר ממני, אני לא רוצה להתקוטט איתך. בוא, תיזהר. נחמה, תיזהר. נחמה, צריך לדורה שחורה בקפוארה, היה לי פה תופק עם זן. תיזהר ממני. בוא! עזוב! נחמה! לא! לא! זה מקוסטה ריקה! חתיכת אסמתי, אני אזרוק עליך אבק, אתה שומע אותי? נחמה! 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 זה הבאתי במזוודה... היי, לא מחשב נייד! זה ממש סוג שלך! נחמה, אני בא להרוג אותך! נשפה לך נקרא אותך! נחמה, אני לא אהיה עכשיו, אני אוהב אותך פה! רק מילה שדנה כאן אתה חי! אני אשלם על הקיץ, אני אלך חי! אל תדאג! אל תדאג! אתה פשוט... מכבוד למחשבים, אני לא זורק את זה! לך חפש עבודה בסביך, אידיוט! היי, לא, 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 די. די, זה כבר ביזוי. כן, אריק. זה כבר כמו לירוק על הדגל, נחמה, זה טאג חברה. לא, שלא תעיז! כן? לא את הטאג! היי! אתה גמור! בכל השוק אני אשרוף אותך, אתה גמור! לך קיבינימט, אריק. אתה שרוף! לך קיבינימט. אתה גמור! תקשיבו כולם. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אני רבתי עכשיו עם אריק. ואני עוזב את החברה. ואני רוצה לדבר עם כולכם. אתם כולכם מכירים אותי שנים. תראו מה נהיה איתנו, אנחנו התחלנו ביחד, היינו ילדים. היה לנו תמימות, עכשיו אנחנו נהיינו שקרנים, אנחנו נוכלים. מי אמר פה את האמת ללקוח בזמן האחרון? דודי, דנינו. תראו מה קרה לנו, תראה, אלכסיי, זה לא מתאים לנו. אנחנו רמאים. דודי, התחלת, היית חתיך, שיחקת סקווש, תראה אותך. עם קרחת, עם קרס. אתמול מכרת לחברת סנגווי תוכנה שהם לא יכולים לפתוח. אתה לא יכול לפתוח אותה, איבדנו את הקוד. לפני שנה וחצי, אף אחד לא מדבר על זה, איבדנו את הקוד. מה אנחנו עושים פה, אלכסיי? היית בסיירת אגוז. זה הערכים של סיירת אגוז? אתה יכול להסתכל למפקד שלך בעיניים ולהגיד לו, אני בן אדם טוב כמו שרצית שאני אהיה? יש לי אמינות? יש לי ערכים? בשביל זה היית בלבנון? וכל הזמן אנחנו כמו עבדים, כולנו עבדים. עבדים למי? למי? לסטלין הזה? ספר להם על סטלין. אלכסיי, תפתחו את העיניים. אריק. כולם יודעים שיש לך מאהבת במינכן, כולם יודעים את זה. כל מקום בעולם אתה טס דרך מינכן, קונקשן דרך מינכן, על מה ולמה? אתה טס לאלת דרך מינכן, איך זה יכול להיות? וכמה כסף זה עולה לחברה? כואב הלב, אף אחד לא מדבר על זה. כולם, כואב הלב. נחמה, על הקופי פה, אתה תחזור על ארבע. אני אחזור על ארבע. כן. חברה הגרמניה המזדיינת שלך תהיה על ארבע. מי אתה בכלל? דבר אליה יפה. תיזהר ממני. דנה. לכו קיבינימט כולכם. נחמה! אתם תתחרטו על זה, אתם כולכם תמותו בחדר עם הסגן. לך, לך, תברח, תברח, יש לך מזל שלא הרגתי אותך. יאללה, תחזרו לעבוד, מה קרה? יום סרט, תרים את הכיסא הזה. שמישהו יישב עליו ויעבוד. שמישהו ייתן לי טאג, אין לי טאג. אני לא יכול לצאת בלי טאג. שכחתי את הטאג שלי כשזרבתי עם אריק. אני צריך טאג כדי לצאת. אף אחד לא נותן לו טאג. אני לא יכול לצאת בלי טאג, שמישהו ייתן לי טאג. תצא מהחלון, תקפוץ מהחלון למטה, 30 קומות. דנה, תני לי טאג.
מפרעות קשב, בעלי המשפחה, אני אין לי כסף. מה כסף? הוא אומר, אתה לא יודע ספורט, זכיר לך כסף. טוב, כשגלד אומר לה, אבא, אין לי כסף, אין לי כסף, יש לך הפרעת כסף, אתה יכול לספורט, יש לך דיסגרפיה לך. יש לך נכנס לך הפרעת כסף, יש לך הפרעת כסף. היי, היי. איזה כיף שאתה בבית, מה קרה? אוי, אז אני צריכה שתחזיר את שיר מחברה היום, אני נפגשת עם אורית. לא, אני לא יכול היום. מתי? ב-10, וב-6 צריך להקפיץ את יונתן לשחמט. לא, אני הולך להופיע בקומדי. אני עושה את זה. ואני צריך שתארגני לי חדר פה לבד, כשהילדים חוזרים מול ראי, שאני אוכל להתאמן. בסדר, קח את החדר של שיר. היא אצל חברה, יש שם ראי. בוא נגלה לה. אוקיי. ומי יחזיר אותה? אני, מי יחזיר אותה? בסדר, אני אבקש מעדן שתהיה עם כמה דקות עם איתי, ואני אחזיר אותה. יופי. דרך אגב, התפטרתי. ממש, כך אתה אומר לי את זה? כן, אמרנו שאני אעשה סטנדאפ, ויש לי אומץ. ומה פתאום התפטרת? יש לי 4 חודשי אבטלה, וחשבתי שגם את תעבדי. אני אישה בת 39, יש לי 5 ילדים ואין לי ניסיון, מי ייקח אותי לעבודה? מה, אתה מטומטם? תתקשר, תגיד שאתה מתחרט. אי אפשר להתחרט על מה שעשית. אתה לא יכול להפסיק לעבוד, יש לך 5 ילדים ואתה מפרנס יחיד. אני אעשה סטנדאפ. אתה לא מצחיק! די, נבאסתי ממך! בואנה, כשאת רבה, אין לך שליטה על סוגרים, את יורה, יורה, יורה. תגיד, אתה מבין כמה זה חמור מה שעשית? תמצא עבודה אחרת בהייטק. לא הפעם. כל החיים שאני הקרבתי בגלל שאת לא עשית הפלה ואני צריך להתחתן איתך ולעבוד כל החיים כמו כלב. אתה לא ביקשת שאני אעשה הפלה, על מה אתה מדבר? כי הייתי צעיר, אבל הייתי צריכה להבין את זה, אני ויתרתי על החלום שלי בגללך. אתה לא ויתרת על כלום בגללי, תפסיק להגיד את זה! כן, כל הזמן חפרת לי, חייבים לקנות דירה, חייבים לקנות דירה, לאן נותנת 52,000 שקל, 52,000 שקל, אתה גם חייב לתת משהו. את עשית את הבחירה הקלה, תמר. כן? כן, את נשארת בבית והלכתי עם הילדים לגינה. אתה 2 דקות לא היית שורד בתפקיד שלי. בלי אישה אתה תוך יומיים מתפרק. טוב, יאללה, אני הולכת לאמא שלי. מי יחזיר את שיר? מה עם איתי? זה קל, תלך איתם לגינה. נמצא פתרון. תמר! ניתוח לשינוי מין, זה השם שלו. הוא רוצה לעלות. באיזה קטע? איזה בדיחות יש לו על טלפון קווי? לא, מי יודע מזה? לא, עונה לי. שומע? אני עולה 5, אני נותן 10 דקות ואני קורא לך, סבבה? מה קורה? אתה בסדר? איפה השירותים? שם. האיש הכי מצחיק בארץ.
כן, שיר. אבא, איפה אימא? איתי בסדר? כן, אבל אנחנו לא יודעים איפה אימא. אימא נסעה לסבתא, הכל בסדר. היא לא, סבתא פה, היא חזיר אותי מהחוג. היא לא אצלה. הלו, גיא. מה קרה אליה? היא טלפנה, בוכה, ואמרה שאתה מניאק, היה לי קשה להתווכח איתה. היא אמרה שתוך 5 דקות תהיה אצלי. לא הגיעה. הייתי בטוחה שהתפייסתם. לאה, זה בסדר, נו, היא נסעה לחברה. אל תדאגו, תמשיכו להתקשר אליי, אני לא יכולה... צריך עכשיו לעלות להופיע. הטלפון שלה לא עונה. טוב, בסדר, נתקשר אליה. יאללה, ביי. די כבר, די כבר. אבל זה תוריד. אולי די. תמרי, את לא עונה לי, מתחפשים אותך מהבית בהיסטריה. אני מצטער שרבנו. אני אוהב אותך את אהבת חיי, ואני אמרתי לך דברים דומטמים וטיפשיים סתם כי הייתי בלחץ מההופעה, טוב? נדבר בבית. אבל תחזרי אליהם, כי הם ממש בהיסטריה, אמא שלך שם. ביי. בוא'נה, תקשיבו טוב. בן אדם הזה, בשנת 96, אני ניהלתי פה את הבר, זה היה הכוכב העולה של המועדון. איזה קטע. באתי לתת בראש. באמת? יאללה, בכיף. אותו. מישהו רוצה קפה? לא, לא, אני בדיוק התרוקנתי. מה, שיר, מה? יש לך ילדים מפגרים. אני רציתי לראות טלוויזיה, וזה תורי, אז אני לקחתי את השלט, ועדיין המפגרת הזאת בוכה, ויונתן בשירותי מסתגר כי הוא נעלב. שיר, לא עכשיו. אני מבקש, בוא עכשיו. ואם אני רוצה להפך אז תבוא הביתה. לא רוצה. די כבר. שיר, תביא את הטלפון. אבא, אל תאמין להם, היא טומטמת, היא משקרת, אוקיי? היא חנקה את אמיר עם פוף, ויונתן עכשיו בוכה, והיא לקחה לו, וזה בכלל היה תור שלו, אני לא יודעת מה היא רוצה. התקשרתי קודם, כאילו, לטלפון של אמא, ואני לא יודעת מי ענה, אבל שמעתי נשימות ואף אחד לא דיבר, וזה היה ממש מוזר. טוב, אני אטפל בזה. אתה בסדר? אני חייב ללכת, יש לי מצב חירום בבית. בטח, בטח. אני אבוא שבוע הבא. אביטל, אני מצטער. כל טוב. היא חזרה? לא, לא הגיעה. אז היא בדרך, הכל בסדר. דיברתי עם כל הבתי חולים ועם המשטרה, ואין כלום. זה תמיד קורה לה, היא שוכחת להטעין את הטלפון הסלולרי. את מכירה את הבת שלך, נו. יאללה, לאה, תודה, את יכולה לחזור הביתה. כן, כן, הכל בסדר, נו, את מכירה אותה. היא תהיה פה עוד כמה דקות, זה קרה לנו מלא פעמים כבר. עדן, מי זה בדלת? אבא, אל תפתח את הדלת. עדן, מי זה היה? אל תפתח את הדלת, אבא. עדן, מי היה מעבר לדלת? אל תפתח את הדלת. עדן, תני לי לפתוח את הדלת. אל תפתח את הדלת. עדן. עדן, אני צריך לפתוח את הדלת. עדן, אני רציני, אני חייב לפתוח את הדלת. תפתח את הדלת! תזוזי, בבקשה. תני לי, מה קורה לך? עדן, אני חייב לפתוח את הדלת. אל תשתגעי לי פה עכשיו, אני חייב לפתוח... עדן, אני רצינית, תני לי לפתוח את הדלת. מה היה?
אורן, הכל בסדר. מאמא! מה? היא נפצעה? מאמא! היא נפצעה. מאמא! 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 היא מתה. גיא, תמר מתה. מאמא!